שלום חברים, הדבר הבסיסי ביותר שיכול להכשיל לכם את העסק הוא אתם עצמכם. ולמה אני אומרת את זה? כי לכולנו עוברים ימים מחורבנים, אין מה לעשות. יש ימים כאלה שכלום לא הולך. כל מה שתכננתם לעשות לא יצא לפועל. שלחתם הצעות מחיר, דיברתם עם אנשים, שום עסקה לא נסגרה. תכננתם מלא תוכניות ליום הזה והכל נהרס והתחרבש. אנשים אמרו לכם שהם יכניסו כסף היום לחשבון והכסף לא נכנס. מבאס, לא? מאוד מבאס. אבל אין מה לעשות, אם אנחנו שוקעים במורד הבאסה הזאת, הביטחון העצמי שלנו יורד, מתחילות כל מיני ספקות ושאלות כמו למה אני צריך את זה, מה נכנסתי להרפתקה הזאת, אוף, אולי אני אחזור להיות שכיר וכאלה, וזה פשוט הדרך, המדרון החלקלק, שיוביל מהר מאוד לסגירת העסק שלכם. אז מה עושים? אין מה לעשות, יש ימים כאלה. מה עושים? אתם יודעים מה עושים? מסתכלים על חצי הכוס המלאה, כי אתם יודעים מה? תסתכלו על כל מה שיצרתם עד עכשיו. תסתכלו על הדרך שעברתם. תסתכלו על העסק שבניתם, על הלקוחות המרוצים, על הדברים הטובים שעשיתם, על דברים שהיה לכם קשה לפני כמה שבועות לעשות, והיום אתם כבר מצליחים, כי כבר חיזקתם את השריר הזה, כי כבר למדתם איך לעשות את זה. תסתכלו על חצי הכוס המלאה. אתם לא לגמרי לא יוצלחים ושום דבר לא הולך ושום דבר, לא, זה רק יום כזה, אוקיי? תנו ליום הזה לעבור, תסתכלו על הדברים שכן יצרתם, תחזקו את עצמכם, גם על ידי שיחה עם חבר טוב, עם בן משפחה, עם יועץ, עם לא משנה מה, עם כל מי שעושה לכם טוב, אבל תזכירו לעצמכם את הדברים הטובים שאתם עשיתם, כדי שיהיה לכם כוח להרים את עצמכם מחדש ולהמשיך עוד יום ועוד יום מחדש, ככה שהעסק שלכם יצמח ויסגשג וייתן לכם באמת את העצמאות שחיפשתם ואת הרווחה, גם הכלכלית וגם האישית שחיפשתם כשבאתם לפתוח עסק ולהיות עצמאים. אז לא להתייאש, תמיד יש מאיפה לקבל עזרה ומישהו שירים אתכם למעלה, וזה מתחיל מכם. אז אני אדווה פוקס מסקסס, אם אהבתם תעשו לייק, תגיבו, אני אשמח לשמוע מכם, שיהיה לכם אחלה יום. יאללה ביי.